שלום לכם, והרי החדשות איתכם כאן וגם בעמוד שלנו בפייסבוק. הנה מה שקרה היום. אסון באיטליה, גשר גדול התמוטט בעיר גנוע, למעלה מ-20 הרוגים בנפילת הרכבים מהגשר, חשש לגורלם של אחרים, מיד נהיה עם העדכונים על הנעשה שם. פיגוע טרור בלונדון, נהג מכונית פרץ מחסום סמוך לבניין הפרלמנט ודרס 3 בני אדם, פצועה אחת קשה, נתעדכן בפרטי חקירת האירוע הזה. לקראת הסדרה ברצועה, מעבר כרם שלום ייפתח מחר עם ישמר השקט. בכיר ישראלי מצוטט בלוס אנג'לס טיימס, ההסכם עם חמאס מוכן, נשמע על תמונת המצב בשיחות. בהלת האחברת, שני חולים נוספים הובחנו בצפון, באתרי התיירות, בנחלים שם חוששים, המטיילים הפסיקו לבוא, נהיים כתבנו באזור. וגם הכיסא החם, סדרת הכתבות של אורן אהרוני לקראת הבחירות המקומיות, והערב על המועמדים האלמונים שמגייסים מיליוני שקלים כדי להתמודד. מיד כל אלה, לפני הכל, הפסקה קצרה מיד איתכם. יש ריח של בחירות באוויר. בוא נהיה ראש העיר הבא של דבריה. השבוע בחדשות הערב. מה הסיפורים שלך? הכל תלוי בכמה כסף אני אגייס. ההצגה הכי טובה בעיר כבר בעיצומה. אתם תקועים בתוכנו כמו... לא רוצה להגיד כמו מה... סדרת כתבות של אורן אהרוני על הקטטות. אני הולכת להילחם על זה עם סכין בין השיניים. היצרים. אני נתתי את הדם. ועל התואמים לכתר שיעשו הכל בשביל כיסא ראש העירייה. העיקר הכיסא. ככה? ככה. הכיסא החם, השבוע בחדשות הערב. כאן 11. לעבודה וחזר מת. 50% נפטרו בגיל ממוצע של 54. עוד מקרה, עוד מקרה, עוד מקרה. אתה זה מתחבר. שטח הפקר, מפעל 54, מיד אחרי, חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. כל החוויות שעברתי בחיים, שרדתי את הנשמה. חסידי סטוק, הערב ב-10, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. והרי החדשות, שוב שלום לכם, אנחנו פותחים כמובן באסון באיטליה. לפחות 22 בני אדם נהרגו בקריסת גשר גדול בעיר גנוע, ישנו חשש אמיתי לגורלם של נוספים. אנטוניה ימין, כתבתנו באירופה, מהי תמונת המצב שמסתמנת משם? כן, שלום. זה קרה בעצם בשעה 11:30 לפני הצהריים, לפי שעון איטליה. גשר בכביש מאיר שבגנוע, שבצפון איטליה, פשוט התמוטט וקרס. הרשויות מדברות באמת על עשרות הרוגים ופצועים. הדיווח, נכון לעכשיו, הוא 22 הרוגים ושמונה פצועים. מדברים על כך שככל הנראה נסעו על הגשר הזה כ-20 כלי רכב. אנחנו מדברים גם על מכוניות וגם על מסעיות. הגשר הזה נבנה בשנות ה-60, הוא חלק מכביש מהיר A10 בצפון איטליה. הוא למעשה שופץ ותוחזק לפני שנתיים. לא ברור עדיין מה גרם לגשר הזה לקרוס, אבל כלי הרכב שהיו עליו התמוטטו וקרסו למעשה כ-100 מטרים מטה לעבר מסילות הרכבת והנהר שמתחתיו. שר התחבורה של איטליה מכנה את האסון הזה טרגדיה ענקית, ומשרד החוץ הישראלי מוודא בשעה זו אם יש או אין מעורבים ישראלים באירוע. כן, אנטוניה, ואנחנו רואים את התמונות הקשות ורואים גם את מזג האוויר הלא פשוט ששורר שם, וייתכן שזה גם מקשה מאוד על מאמצי החילוץ. נכון מאוד. למעשה, ככל שימשכו פעולות החילוץ, כך כמובן יש סכנה גדולה יותר שמספר הקורבנות יעלה, וזה כמובן החשש המרכזי בשלב הזה. אנטוניה ימין, תודה רבה לך. עכשיו למה שמסתמן כפיגוע טרור בלונדון, נהג מכונית פרץ מחסום סמוך לבניין הפרלמנט, הוא דרס 3 הולכי רגל, מצבה של אחת הפצועות קשה, הדורס נעצר. מיכל רשף, כתבת תחום החוץ במשטרת לונדון, מעריכים שמדובר בפיגוע טרור, מהן האינדיקציות שהם מקבלים? כן, אז כרגע האינדיקציות לכך הן בעיקר מסתמכות על ידי ראייה שטענו שהוא האיץ במכוון, גם אפשר לראות את זה בתיעוד של אירוע הדריסה, הנהג מאיץ, סוטה מהמסלול ופוגע בהולכי הרגל וברוכבי האופניים, וגם העובדה שמדובר מחוץ לבניין הפרלמנט, מקום מאוד מרכזי בלונדון, מקום שכבר חווה פיגוע בעבר, לפני כשנה, פיגוע קטלני הרבה יותר מהיום,
שבו נהרגו 5 בני אדם, כולל שוטר שנדקר על ידי נהג רכב שגם נסע לתוך ההמונים, ולאחר מכן יצא ודקר שוטר, כך שאלה האינדיקציות כרגע. בואו נשמע את נציג המשטרה בלונדון מתייחס לאירוע היום. Given that this appears to be a deliberate act, the method, and this being an iconic site, we are treating it as a terrorist incident, and the investigation is being led by officers from the counter-terrorism command. Officers are searching the vehicle, and no other weapons have been found at this time. אז לא נמצאו כלי נשק כלשהם, אבל יש לנו איזשהן עדויות על מי הוא אותו נהג דורס? כן, אז כרגע המידע שיש לנו על הנהג הזה הוא שהוא כבן 20. יש תיעוד שלו, אבל הוא כרגע לא משתף פעולה עם המשטרה, ולכן אנחנו לא יודעים פרטים נוספים. בוודאי בהמשך יהיו קצת יותר פרטים על זהותו של האיש. מיכל רשף, תודה לך. תודה. עניין אחר לחלוטין אצלנו. הם אלמונים, לא עמידים במיוחד, אבל החליטו להשפיע על העיר שלהם ויהי מה. כדי לעשות את זה הם צריכים לגייס הרבה כסף, כדי שיוכלו להחזיר, רק אם יצליחו להיבחר לראשות העירייה או למועצת העיר. אורן אהרוני מביא את סיפורם של המועמדים האלמונים והצבעונים בפרק השלישי של הכיסא החם שנשדר בחדשות הערב ב-8, הנה קטע מהכתבה. באור זה מותג, באור זה שם ששמו הולך לפניו. תראה, קוקה קולה לא צריך שווק אותה בהרבה כסף, אנשים יודעים מזאת קוקה קולה. אתה ראית? אתה קוקה קולה של בני האיש? אני מותג. מספיק שעברו את השם ברוך, זה הכל. קסה, מה שלומך? בוא. נעשה תמונה, בוא. תגיד לי, במי אתה בוחר? לרשות המועצה. ברוך. ברוך וברוך. בהצלחה. בהצלחה. אנצ'ו ונאצ'ו דמינאצ'ו. כן. דמינא? כן. מה רצה? מה רצה? לבחור, מה רצה? ברוך, ברוך. יש סופה שאתה לחוד. בוא, בוא, ואתה? בוא. אסור לי מדים, אני אוריד את המדים, אני אבוא. כן, אסור לבן אדם שהוא... שתי שלטים חילקנו, בשנייה אחת. אנשים עוצרים ברחוב, אתם רואים, בפוקס. אנחנו הולכים, אנשים עוצרים אותנו, מבקשים שלטים. אלירן לוי, אנחנו רואים אותך ועוקבים אחוריך, תן לנו שלט. כל התושבים באים ורוצים את זה. שלום לכם, אנשים. איפה אתם גרות? מבינים עברית? כן, ערב במהדורה. עכשיו לזירה הביטחונית, שיחות ההסדרה עם חמאס. בממשלה החליטו היום סופית שאם יימשך השקט בדרום, ייפתח מחר גם מעבר כרם שלום. עוד לפני כן, גורם ישראלי, בכיר שמעורב בשיחות ההסדרה, אמר לעיתון לוס אנג'לס טיימס, כי ההסכם עם חמאס למעשה מוכן. רוי קייס כתב העולם הערבי, אם כך, אם מוכן, אז איפה עומדות השיחות ומתי נקבל את ההצהרה הרשמית? כן, אז עדיין מוקדם לי לומר מתי אנחנו נקבל את ההצהרה הרשמית שהסיפור נחתם, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים גם את ההצהרה הזאת של שר הביטחון אביגדור ליברמן, שאומר שאם מחר, עד מחר בבוקר, יימשך השקט בגזרה הדרומית, אז מעבר כרם שלום ייפתח, כלומר הוא ייפתח אחרי חודש, ייפתח בצורה מלאה. צריך להזכיר שבשבועות האחרונים הוא נפתח רק למעבר של ציוד הומניטרי ותרופות, ולכן ההכרזה הזאת היא בהחלט מעניינת של שר הביטחון ליברמן. בנוסף, גם המרחב הדייג למעשה יימשך, יוארך ל9 מיילים, בניגוד למה שהיה בחודש האחרון. ובמקביל אנחנו רואים שהשיחות בקהיר מקבלות תופסות תאוצה. היום לא רק חמאס והג'יהאד האיסלאמי נמצאים בקהיר, אלא גם פלגים אחרים של ההתנגדות, פלגים שהוזמנו לבקשת חמאס כדי להגיע להסכמה כלל לאומית פלסטינית על הרגיעה ועל הפיוס. בוא נשמע מה אומר כתב רשת אל-ג'זירה, שמסביר שלמעשה השיחות האלה נמצאות בישורת האחרונה. بعد ان اقتصرت واختزلت في الفتره السابقه بين حركه حماس والمسؤولين المصريين الان تتسع دائرتها لتشمل الفصائل الاخرى توجب على الفصائل ايضا ان تقول كلمتها حتى تلتزم بالتهدئه ان تم التوصل اليها بغض النظر عن عدد السنوات التي من المقرر ان يشملها او تشملها هذه التهدئه مع اسرائيل רואי, אבל במקביל אנחנו שומעים על התבטאויות ברוח אחרת לגמרי מהג'יהאד האיסלאמי. נכון, זיאד נחאלה, סגנו של מנהיג הג'יהאד האיסלאמי, בנאום מוקלט לרגל 50 שנה להצתת מסגד אל-אקצא, הוא למעשה קורא לציבור הפלסטיני לצאת בהמוניו ביום שישי הקרוב כדי להפגין נגד ישראל. זה כולל כמובן גם את ההפגנות ברצועת עזה, ויהיה מעניין לראות איך זה מסתדר עם השיחות שמתנהלות כרגע בקהיר. בכל מקרה, אנחנו גם שומעים מהעיתון הפלסטיני אל-קודס, שמדבר עם גורמים שמקורבים לשיחות ומורים במה שמתרחש, שכבר יש איזשהו מסמך שחמאס אמור להציג היום בערב או מחר בבוקר בפני הפלגים הפלסטינים, ושלמעשה המצרים
שליח האום ניקולאי מלדנוב. למעשה כבר גיבשו די מסמך שהוא מוגמר, שאולי יהיו בו שינויים קלים. מסמך שגם מקבל את פרקת הדרך מצד האמריקנים, וגם ישראל מתייחס אליו בחיוב. אם כן, הימים הקרובים, כך נראה ליאן, יהיו מכריעים מאוד מהבחינה הזאת של השיחות האלה בקהיר, וגם מה שמתרחש בזירה הדרומית. כן, צריך להדגיש שבינתיים אין בלונים, אין עפיפוני תבערה. זאת תמונת המצב בדרום. רועי קייס, תודה לך. תודה. עכשיו לעימות בטוויטר בין ראש הממשלה נתניהו ליושב ראש מפלגת הלייבור הבריטי ג'רמי קורבין, בעקבות השתתפותו של קורבין בטקס זיכרון למחבלים, טקס שנערך בתוניסיה. שלום עמיחי שטיין, כתבנו המדיני. נתניהו מגנה וקורבין לא טומן את ידו בצלחת. נכון לי, אז הרקע קצת בקצרה, נחשפו השבוע תמונות של יו"ר מפלגת הלייבור הבריטית, מפלגת האופוזיציה הגדולה, ג'רמי קורבין בטקס זיכרון בתוניס על קבריהם של מתכנני טבח מינכן. זה עורר סערה גדולה בלייבור, ואמש ראש הממשלה בעצם מגיב. אגב, בשבועות האחרונים הייתה סערת אנטישמיות מאוד גדולה בלייבור, האשימו את קורבין באנטישמיות, אף ישראלי לא דיבר. ובואו נראה את הדברים שאמר ראש הממשלה. הוא מדבר על כך שכולם מכל קצוות, גם בימין וגם בשמאל, צריכים לגנות את הדברים האלה שעשה קורבין, את הפעולות של קורבין, את הנוכחות שלו בטקס הזה. קורבין משיב לו בדרכו שלו, הוא בעצם אומר, הגיע הרגע בעצם, אתה משקר קודם כל, הדברים שאתה אומר הם שקר מוחלט. הגיע הזמן לדבר בעצם על עשרות ההרוגים ברצועת עזה בשבועות האחרונים. מלחמת טוויטר בין שני המנהיגים האלה, ושוב, בסופו של דבר, ג'רמי קורבין הוא איש שיש עליו רקע של התבטאויות אנטישמיות בעבר, רקע של תמיכה בארגונים פלסטינים. הוא אמר שחמאס וחיזבאללה הם חברים שלו. ראש הממשלה באמת לא התעסק בג'רמי קורבין במפלגת האופוזיציה בתקופה האחרונה, כי אמרו זה מפלגת האופוזיציה, לא מפלגת שלטון, אבל כמו שאמרנו, יש חריגות, וראש הממשלה יצא אמש ותקף אותו. מה זה ייתן לקורבין? האם קורבין ירוויח מזה? זה משהו שרק הימים הקרובים בסופו של דבר יגידו לנו. לא יהפוך כנראה לחובב ישראל ביממה הקרובה. זה לא יקרה. תודה רבה, מיכאי. הערב אחרי המהדורה, תוכנית התחקירים שטח הפקר יוצאת לברר כיצד כחצי מעובדי מפעל 54 של התעשייה הצבאית שנסגר, מפעל שנסגר בתחילת שנות ה-2000, הם נפטרו בנסיבות דומות בגיל צעיר יחסית, ורוב העובדים שעדיין חיים סובלים ממחלות קשות. מצטרפת אלינו אסנת ניר, חברת המערכת, אז מה גיליתם במהלך התחקיר שלכם? אז כן, הערב בשטח הפקר אנחנו נביא את סיפורם של עובדי מפעל 54 של התעשייה הצבאית. עובדים שמשך שנים עבדו עם חומר שנקרא נויטרוגליצרין, שאז הם לא ידעו באמת את ההשלכות הבריאותיות של אותו חומר, אבל היום מתברר שהיו לו השלכות קטלניות. אם אנחנו מסתכלים על מצבם של העובדים היום, מתוך משהו כמו 60 עובדים שעבדו תקופה משמעותית במפעל, יותר ממחציתם נפטרו בגילאים צעירים יחסית, והשאר חולים. זאת אומרת, כמעט אין אף אחד שנשאר נקי מעבודה עם החומר הזה. למרות שהנתונים האלה באמת זועקים לשמיים, טס ומערכת הביטחון והמדינה עד היום לא לוקחים אחריות על אותם עובדים, ובעצם לא פנו אליהם ולא מוכנים לשמוע את הטענות שלהם, דבר שנתקלנו בו לאורך כל התחקיר. הערב בשטח הפקר אנחנו נצא, רוני זינגר ואני, ללוות את אותם עובדים, המאבק שלהם בעצם לקבל תשובות ולבחון איזשהו אמצעי שיפצה אותם. במהלך התחקיר גם הוגשה בקשה לשרה שקד שתבחן איזשהו אמצעי פיצוי חלופי, מכיוון שבעצם אופציה של תביעה כבר לא עומדת בפניהם בגלל התיישנות. בואו נראה קטע מהתוכנית. רופא שלנו, הוא בא ואמר לי, אתה לא מתקרב למחלקה. אז הוא בא אליך ואומר לך, החומר, הניוטרוגליצרין השפיע על התקף הלב שלך? כן. תתרחק מהמפעל, אבל... מה זה תתרחק? אתה מורחק. אחרי חצי שנה התברר שאין להם מי שיחליף אותי. הלכו דיברו עם הרופא, אז הרופא קרא לי, הוא אומר, נו, איך אתה מרגיש? אמרת לו, בסדר, אז אולי נחזיר אותך. מתוך כל המסמכים שעברנו ואימתנו אותו איתם, התברר שהוא אכן הוציא אנשים והרחיק אותם מתוך העבודה, אבל רק באופן זמני. לדוגמה, אצל אחראי מתקן ביאצי, שזה היה סבו יצחק. אחרי שהוא לוקה בהתקף לב, הם קובעים, יש איסור מוחלט להיכנס למחסן NG. נכון. יש איסור להיכנס לעולם הייצור. הם מבינים שאחרי שהוא לוקה בהתקף לב, הוא לא יכול להיכנס יותר למגע ישיר עם החומר הזה. חד משמעי, הם מבינים את זה. הם גם החתימו אותו על העניין הזה, אבל לאחר מכן הם מחזירים אותו לעבודה, והוא עובד באופן שוטף במפעל,
עד שהוא מקבל את התקף הלב האחרון הפטלי שלו ולא מתעורר ממנו לעולם. כן, התחקיר המלא הערב אחרי המהדורה בשטח הפקר. תודה, אסנת. תודה רבה. עניין בריאותי אחר, עדכני, בעלת האחברת. היום הגיעו עוד שני תושבים מהצפון למרכז הרפואי זיו בצפת עם תסמינים של המחלה הזו. שלום רובי אמר שלה, כתבנו בצפון, מה תמונת המצב? כן, אז במהלך היום הגיעו עוד כמה אנשים שעל פי החשד לקו במחלת האחברת, גם לבתי חולים נוספים, גם בצפון וגם במקומות אחרים בארץ. בבית החולים זיו מאושפזים כרגע 7 אנשים, כולם מוגדרים במצב קל סך הכל, ובבית החולים מבקשים להדגיש שכל האנשים שהגיעו בימים האחרונים, למעט אלה שהושפזו, הגיעו עם חשש למחלה, אולם הם בחרו לחתום על תפסים לסירוב של אשפוז, נלקחו מהם דגימות דם והם שוחררו לבתיהם על פי דרישתם, ומציינים שעדיין לא התקבלו התוצאות של בדיקות הדם, וכרגע אין אישור לקיומה של מחלת האחברת, כך מוסרים לנו גם בבתי חולים אחרים. זאת אומרת שיש כאן בעצם צעדים מקדמי בטיחות, אפשר לקרוא לזה כך, ואנחנו זוכרים שאתמול יצאה הוראה של משרד הבריאות ושל רשות הטבע והגנים לסגור 4 מסלולי טיולים מאוד מאוד פופולריים בצפון, ברמת הגולן, היהודי, הזוויתן, המשושים ונחל הזקי, שנסגר כבר בעבר בגלל סיבות אחרות, בגלל חיידקי קולי צועתיים שנמצאו במים. והיום אנחנו מקבלים דיווחים על מטיילים רבים שמגיעים למקומות אחרים, חלופיים בגליל ובגולן. המטיילים כבר אתמול הדירו את רגליהם מבריכת המשושים בעיקר, שעל פי הפרסומים האנשים שרחצו שם בשבועות האחרונים לקו באותה מחלה, בתסמיני מחלת האחברת. 2 מילים על אותה מחלה שפרצה לתודעה שלנו לפני כיומיים. מדובר על מחלה זיהומית שנגרמת עקב חשיפה לשתן של בעלי חיים, בעיקר עכברים וחולדות שנשטפים במים, עומדים בדרך כלל מקווי מים כמו בריכת המשושים. הם נכנסים לאור של האדם דרך פצעים פתוחים או לגוף דרך האף, הפה, העיניים, ואז האדם מפתח תופעות שמזכירות את מחלת השפעת, ואם זה לא מטופל בזמן, אז זה עלול להסתיים גם במוות. וההמלצה של משרד הבריאות היא שכל מי שטייל בשבועות האחרונים במקווי מים ברמת הגולן ופיתח תסמינים כאלה שיכולים להופיע או לאחר 3 ימים או עד 3 שבועות לאחר החשיפה, מומלץ לו להגיע לבית החולים. נקווה שנעבור את המגפה הזאת, המגפה בזעיר אנפין, כמה שיותר בשלום. כן, רובי, די ברור החשש של המטיילים. עכשיו אלה תאונה על המסלול בין שני מטוסי קרב של חיל האוויר בבסיס חצרים, תאונה שבעקבותה אחד הטייסים גם נידון 4 ימים בכלא. שלום רועי שרון, כתבנו לענייני צבא. לא היו נפגעים, הנזק קל יחסית, אבל זה אירוע בטיחות חמור. נכון, כי בחיל האוויר כל אירוע בטיחות הוא חמור, וכל אירוע שם מתוחקר מיד. אנחנו זוכרים לפני שנה, יולי 2017, המפקד חיל האוויר דאז, אמיר אשל, מחליט לעצור את האימונים של כל חיל האוויר בגלל רצף של תקלות בטיחות. גם עכשיו, אתמול, זה קורה. שני מטוסים מסוג לוי, זה מטוס איטלקי שמשמש טייסי קרב בשביל אימון. מדובר בטייס שסיים כבר קורס טייס, ועל המסלול, בזמן שהוא מסיע את המטוס ממקום למקום, הוא מתנגש במטוס נוסף, גם הוא מסוג לוי. כמו שאמרת, נגרם נזק, אין נפגעים, אבל מפקד הטייסת שולח אותו ל4 ימי מאסר בפועל, ועוצר את הטיסות, את טיסות האימונים באותה טייסת. ובחיל האוויר בצהל כמובן אומרים שמדובר באירוע חמור שמתוחקר ושלא עולם את הנועלים המקובלים בחיל האוויר, שכאמור מקפידים מאוד שם על בטיחות. כן, והתחקרו שם בוודאי עוד לראות במה בדיוק מדובר. רועי שרון, תודה לך. תודה. ב5:30, מבט לאחור. הפעם אנחנו חוזרים לאוגוסט 1979. דן בן אמוץ היה אז סופר מוערך, סטיריקן, עיתונאי, אבל במשך השנים נשמעו גם את טענות על צד הרבה פחות זוהר שלו. הכתב אורי גולדשטיין התלווה אליו וקיבל הצצה לאופי השנוי במחלוקת. הנה קטע מהכתבה המלאה שתשודר במבט לאחור. תבואו אחר כך. אולי? דן בן אמוץ? לא יודע. אמרתי לה, מה הכתובת? נתיב... המזלות 18. זה ממש הסמטה מעל הים, מעל הנמל. טוב? מי אתה? רכז על הפנים, תראה, אתה רוצה לראות משהו יפה? תסתכל על הפנים האלה. תסתכל רגע, תפנה לשנייה את המצלמה, תראה איזה פנים. לשם תסתכלי. אה? תראה איזה תום, אה? חיוך של תום. מחשפה קטנה. Mm-hmm.
כמה? 16 וחצי, עדיין קטינה. איך שהחברה מכנה. כלכלה עכשיו, האם ניתן להעריך את מדינת ישראל בחסב? מתברר שכן. הנה, שר האוצר משה כחלון, הבוקר בפתח יום המסחר בבורסה בתל אביב. יש אמון גדול מאוד לאזרחי ישראל, גם בכלכלה וגם בביטחון, שזה שני המרכיבים למעשה, שני הנדבכים המרכזיים. ובאוצר, כמו שאתם יודעים, אנחנו חיים רק מספרים בסוף. אז עמית עומר, איך הגיעו לסכום העצום הזה? כן, ליאן, אז באמת מדובר בסכום גדול מאוד, בין 14 ספרות, שמסתכם ב-17 טריליון נקודה 6. אם אנחנו מנתחים את זה, נעשו פה שני דברים בעצם. בתור התחלה הסתכלו על דירוג של הבנק העולמי, שבדק 143 מדינות, אותנו ביניהם, והעריך את השווי של המדינה ב-16 טריליון שקלים. מעבר לכך, ערכו בבורסה לאחרונה סקר, בקרב עשרות אלפי אזרחים, בחנו את סביות הרצון שלהם, מהגורמים הרגולטוריים, וגם את האופטימיות לגבי העתיד, ובעקבות התוצאות החיוביות העלו את השווי למספר הזה. באמת היום בטקס פתיחת המסחר, כמו שראית, שר האוצר משה כחלון פתח את יום המסחר לציון חגיגות ה-70 למדינה, וגם נשא דברים. ישראל, הכלכלה שלה נחשבת חזקה בימים אלה, גם דירוג האשראי שבו עלינו לפני מספר שבועות זה נתון מעודד, אבל דווקא הוא לא מסתכל רק באופטימיות ואומר, התפקיד שלי הוא לא רק לשמוח שהכלכלה חיובית, אלא גם להכין את ישראל למשברים, כי יהיו כאלה, ובכך הוא מתייחס אל המבקרים, אליאן, שבעצם מדברים על כך ששומרים על החוב הלאומי ולוקחים כספים כדי להקטין אותו, במקום להשקיע את הכסף כולו בשירותים חברתיים. הוא אומר, צמצום החוב חשוב, וכולכם תודו לי אחר כך כשניקלה לצרה. אבל היום באמת אפשר לסמוך מהמספר הגדול הזה ומהחגיגות. כן, מעל 17 טריליון. עמית תומר, כתבת התחום הכלכלי, תודה. תודה. טוב, היינו קודם עם ענייני מטוסים ותאונות, עכשיו למשהו קצת יותר חגיגי שקשור למטוסים. הבוקר נחת בישראל ישירות לטקס המיוחד, מטוס חדש עם לוק ישן של חברת אל על. שרון עידן כתב לענייני תחבורה, אתה מסביר. כן, כן, אליאן, היום, הבוקר ב-8:33 בדיוק, זה קורה ממש כאן מאחוריי במעל התעופה בן גוריון. אחרי כמעט 13 שעות טיסה מהחוף המערבי של ארצות הברית, נוחת כאן הדרימליינר השישי של אל על. עד כאן חדשות כמובן נחמדות, אבל המעניין הוא שמדובר על מטוס מיוחד במינו, כי זו הפעם הראשונה בעצם באל על, ובכלל צריך לומר בתעופה הישראלית, שמטוס למעשה נצבע במה שאנחנו מכנים צבעי רטרו. כלומר, המטוס הזה, זה הדרימליינר השישי, ששמו אגב רחובות, נצבע בצבעים של אותו בוינג 707 מיתולוגי שמרביתנו זוכרים עוד בשנות ה-60, אבל בעיקר בתצורה הזו בשנות ה-70 וגם אולי תחילת שנות ה-80, אותו מטוס שהזנב שלו כחול עם דגל ישראל למעלה. כתוב אל על באותיות דפוס באנגלית. כמובן, המראה הזה הוא אחד הזכורים לנו לטוב. בשנים האחרונות, כזכור, המטוסים של אל על צבועים בלבן, עם איזשהו פס שחוצה אותם ודגל ישראל למעלה. זה המטוס הראשון שלמעשה צבוע בצבעים המיוחדים האלה. וצריך לומר לסיום שבאמת הדבר הזה, התופעה הזו, שבה חברות תעופה צובעות מטוס אחד בנאמר צורה שנותנת איזשהו כבוד וגאווה לאותם מטוסים ישנים. הדבר הזה קורה בהרבה מאוד חברות בעולם, בעיקר בחברות גדולות. זה קורה פעם ראשונה כאן בישראל. גם רעיית ראש הממשלה שרה נתניהו הגיע היום לטקס המיוחד הזה, כמובן בעברה גם דיילת באל על. הרבה מאוד אנשים גם מהחברה שבאו לראות את הפלא הזה נוחת, שכמובן מכניס את כולנו ומזכיר לנו איך נראו המטוסים האלה אי שם בשנות ה-70, ליאן. כן, לחובבי הרטרו, אבל גם הנוחות בעתיד. אל תגידו לי זה לא יקרה, כי זה עלול לקרות לכם דווקא במקום היפה ביותר בעולם. הכנות לטיולים לא כוללות בדרך כלל גם התמודדות עם סכנות אפשריות, אבל נילי, תום וגל, הם ראו את המוות מול העיניים בטיול, הם ממליצים לכם לחשוב מראש גם על כל מה שעלול להשתבש. כאן משתפים, הפינה היומית של כאן חדשות בדיגיטל, הנה. חושך צלמוות, ערפל סמיך ברמה מטורפת, שאתה לא רואה כלום. כאילו, אני מוצאת את עצמי כזה ככה. אוקיי, יכול להיות שאני הולכת למות, אז תקבלי את זה.
הירידה מלה למנאלי זה היה המקום הכי מסוכן שהייתי בו בחיים שלי. זו הייתה נסיעה של 24 שעות, שיש כאלה שעושים אותה עם עצירת לינה בדרך, ואנחנו לא עשינו את זה. מצד ימין שלך, תהום, ומצד שמאל, ההר, והדרך היא כל כך צרה, שאני חושבת שמקסימום מסעית נכנסת שם. אתה עושה מסלול אופניים בדרך המוות. למה קוראים לזה דרך המוות? כי המון אנשים נהרגו שם. אני מגיעים לאחד המפלים, שני חבר'ה מלפניי קופצים, כיף, מגניב, ואני מחליט גם לקפוץ אחריהם. קופץ, תולל כאילו לתוך המים, ובעצם נסחף לתוך איזושהי מערבולת. באיזשהו שלב אני כזה מדביקה את הראש שלי לשמשה של הנהג, כאילו לראות מה הוא רואה, ואני קולטת שהוא לא רואים כלום. כאילו כל שנייה זה נס, ונס, ועוד רגע לא מתנו. ראיתי את המוות מול העיניים, זו ההגדרה הכי מדויקת לזה. האבנים הסתפחו לי בגלגלים, ומזלת לי בבית שליטה. מה עובר בראש? למה עשיתי את זה? המערבולת סוחפת אותי לקיר, מסתכל למעלה, רואה כאילו אור, כאילו את הבחוץ, ואני מבין שאני כאילו לא מצליח לשחות למעלה. סעיות נפלו להם לתאום, רכבים שלא שרדו. כל 15-20 מטר אתה רואה מצבה של בן אדם שמת שם. והיה שם איזה רגע שממש דיברתי עם אלוהים, ואני זוכרת שאמרתי לו, אם אני הולכת לסיים את החיים שלי הערב, בבקשה שזה לא יהיה כואב. חבר מאוד טוב שטיילתי איתו, צלל מתחתיי והרים אותי לפני השטח. מספרת את זה לכל האנשים בחיים שלי ברמה של אני מרגישה את זה שוב. אני מבועטת, כאילו אני הולכת למות עכשיו. כמה ימים אחר כך ואפילו שבועות אחר כך הבנתי כאילו מה קרה בעצם. גם כשאין סכנה ברורה, היא קיימת. כל כך בתוך טיול ובתוך אקסטרים ואתה לא חושב, אתה אפילו לא יודע איזה יום היום, אתה פחות חושב על זה. גם אם רשום לך דרך המוות. אם הייתי מודע לסכנה הזאת, הייתי שם חליפת הצלה, כי היה לי. זור על זה? כן. זה הורס את ה... לפני סיום, אנחנו רוצים להתעדכן שוב בנעשה באיטליה, כאמור, אסון גשר שם, גשר שקורס. דווחנו קודם לכן על לפחות 22 הרוגים, ומאמצי החילוץ, אנטוניה ימין, כתבתנו באירופה, נמשכים שם. כן, נכון מאוד, ליאן, אנחנו נחזור רגע על הפרטים. זה קרה היום ב-11:30 לפני הצהריים, שעון איטליה, גשר בכביש מהיר בגנוע, שבצפון המדינה פשוט מתמוטט וקורס. אנחנו מדברים על כ-20 כלי רכב שנמצאים על הגשר בשעת ההתמוטטות, והרשויות באמת מדברים שם על אסון בכני מידה אפוקליפטי כמעט, של עשרות פצועים והרוגים. הדיווח, נכון לכרגע, הוא 22 הרוגים ושמונה פצועים, אבל כמובן שהמסתכלים, המספר הזה צפוי לעלות. בשלב הזה פוקדת את האזור סופת גשמים בלתי צפויה, מה שכמובן גם מקשה על החיפושים ועל אפשרויות החילוץ, וככל שאלה יתארכו כך גם יגדל מספר הקורבנות. אני מזכירה, מדובר בגשר שנבנה למעשה בשנות ה-60, הוא חלק מכביש A10, כביש מהיר בצפון המדינה, הוא מחבר למעשה בין החלקים השונים. לפני שנתיים הוא שופץ וגם חוזק, אבל כאמור היום לפני הצהריים הוא פשוט קרס. הסיבה עדיין לא ממש ברורה, מאוד יכול להיות שזה קשור לתנאי מזג האוויר. באיטליה כמובן נמשכים גם בשעה זו החיפושים והחילוצים. שר התחבורה האיטלקי כינה את האסון הזה טרגדיה ענקית, וגם בישראל עדיין מודאגים. משרד החוץ למעשה ממשיך לוודא ולבדוק האם יש או אין מעורבים ישראלים באירוע הזה. תודה אנטוני, אנחנו רואים את מזג האוויר הקשה שם שמקשה על החיפושים והחילוץ, תודה לך. טוב, עכשיו להבדיל מזג האוויר אצלנו. מחר ומחרתיים וביום שישי מידות חום רגילות בעונה הזאת. אנחנו סיימנו, מערכת כאן חדשות ממשיכה להתקן כל הזמן בכאן רשת בית ובדיגיטל. חפשו כאן חדשות ביוטיוב, באתר, ביישומון של כאן חדשות. מיד אחרינו הרוצח השקט, סרטה של קטי דור על מכת הזיהומים ומחלקות הפנימיות בישראל. ב-5:30 מבט לאחור עם אורי לוי ושרון וקסלר. להתראות.